ערב טוב, קהל נכבד, ברוכים הנמצאים. תודה רבה, נשמה, איזה כיף לי. חברים, לא נעלמתי, הנה אני, פה. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים. לנעול איתכם את עונת הקונצרטים המדהימה הזו שהייתה לנו. התזמורת האנדלוסית ירושלים. בכל מקום שאני אומר את המשפט הזה, אני נורא נורא נהנה להגיד אותו, ורק באשקלון כואב לי הלב כשאני אומר את זה. יש לנו הערב קונצרט. יש לנו הערב קונצרט חם במיוחד בשבילכם. יוצא דופן ומיוחד. קונצרט שכולו מוקדש לשני ענקים, אנשים שבקרב הקהילות הצפון אפריקאיות בארץ וגם בארץ הולדתם במרוקו הם נחשבים לכוכבים ענקיים בסדר גודל של הגדולים ביותר, בעוד שבציבור היהודית הישראלית הייתי אומר הם כמעט לא קיימים, אבל הם בכלל לא קיימים לצערנו. אבל בשביל זה אנחנו פה, ואנחנו עורכים הערב הומאז' מחווה, כפי שאנחנו יודעים, לשני הענקים האלה. אני מדבר כמובן על סלימן אל מגרבי ואלברט סוויסה. מההיכרות שלי עם הפרצופים בקהל, אני יודע שלחלקכם הגדול אני לא צריך לספר מהאנשים האלה, ולא צריך לספר לכם על המילים של השירים, כי אתם מכירים אותם בעל פה, אבל בכל זאת, בשביל השלושה, או השלוש, שלא מכירים, קיבלתם בכניסה כרטיסי ביקור כאלה קטנים? כן. מי שלא שיסתכל על מי שקיבלו, יש שם מספר טלפון, אתם שולחים אליו SMS עם הספרה אחת, ללא עלות, ומקבלים בחזרה תוכניה עם כל המידע, כל השירים, המילים של השירים מתורגמות, מידע על האומנים שנמצאים על הבמה, מידע על האומנים שאנחנו חוגים, אנחנו קוראים לזה מרחיבים דעת, ואנחנו מזמינים אתכם להרחיב את דעתכם ביחד איתנו. כל זה בשביל למנוע ממני לדבר כל כך הרבה, כפי שכבר אני עושה. אני רק אציג את האומנים שמופיעים איתנו הערב, הערב יהיה איתנו על הבמה, במיוחד ממרוקו, מקסים קרוצ'י. תהיה איתנו בחורה המופלאה הזו שעושה קריירה שכל כך מזכירה גם את סלימן אל מגרבי וגם את אלברט סוויסה, בעובדה שהיא מצליחה מאוד בארץ, היא מצליחה מאוד באירופה, ומה שהכי מרגש אותנו, היא מצליחה מאוד במרוקו. תהיה איתנו הערב נטה אלקיים. ואנחנו פותחים את הקונצרט עם אדם, שאגב, אני בטוח שכולם פה מכירים אותו גם באופן אישי, בכל זאת, הדמות הכי מפורסמת שיצאה מאשקלון מאז ומעולם, שכל פעם שאני עומד איתו, שאני חולק איתו במה, או חולק איתו זמן בכלל, חזרה, קונצרט, אפילו הם אוכלים צהריים ביחד, אני אומר לעצמי, אני מדבר פה על ענקים ועל אגדות ועל דמויות מהעבר, איזה כיף לי, הזכרת את הילד שלי, אני לנכדים שלי, בעזרת השם, אני אספר שאני עם אמיל זריהן ככה העברתי זמן בכיף, כאילו אחד האדם. אני מתכבד לפתוח את הקונצרט הזה עם האחד והיחיד. אמיל זריהן, בבקשה. וכמובן שאני שוכח את זה באופן קבוע בכל הקונצרטים, זאת אומרת, אני לא עושה פה אפליות, אני שוכח את זה בכל הערים באופן קבוע. בשירים האלה, למי שמכיר, אי אפשר להעביר אותם בלי מקלה של זמרות שמלוות את הזמר, חוזרות אחריו, עונות לו במשפטים, שרות איתו את הפזמון. יש לנו מקלונת, אבל כל אחת מהן פיגורה בפני עצמה, אני מתכבד להזמין אל הבמה, ילוו אותנו כל הערב על הבמה, את ליזה בוטבול ויפה אסור, בבקשה. אמיל זריהן. תודה
جيت نعود لك ما كان يا سيد الديان عندي مرض الماني راني معاها فلاح الكان شرع بيني وبينها وحكم باللي كان انا راضي بالحكم يا سيد الديان خجر فيا وقال لي عود لي الكلام عيش في قهران كل يوم مع المرام في الدار ما نطيق كتر هضران جيت ندعيها بلفطين الجيران يا سيد الديان احكم عليها يا كتوب وكان يا سيد الديان فضيحة الغيرة والفعيل يا سيد الديان طيحة عليا غير بكلام العر وانا مليح ساكت قلبي صبر وانا مليح ساكت قلبي صبر جيت نعود لك ما كان يا سيد الديان عندي مرض الماني راني معاها في محل شرع بيني وبينها وحكم باللي كان انا راضي بلا حكم يا سيد الديان صفض عليها الديان اسمع الكلام قتلوا لا تطيق برجلي قدام يا سيد الديان صبني بنية ذوق لي العذاب يا سيد الديان عييت صبران وما فيه صواب يا سيد الديان حصر عليا ما نمشي الحباب ولا يجي Yeah.
محل ننساه محل ننساه هو دايما في بالي وعقلي معاه محل ننساه غزالي محل ننساه هو دايما في بالي وعقلي معاه
תודה רבה. מאוד מרגש לעמוד כאן הערב, קונצרט אחרון אחרי סבב ארוך, ולשיר בעצם את השירים שחיברו אותי לשורשים שלי, שני היוצרים המדהימים, אלבר סוויסה וסלימן אל-מגרבי, לרחמה. והם איתנו, הם איתנו במוזיקה שלהם, ובזכותם אנחנו היום ממשיכים גם לשיר את אותם שירים שאתם גדלתם עליהם. וזהו, ואני רוצה להגיד תודה לתום ולתזמורת הנהדרת שבאמת... זה היה סיבוב מאוד מאוד מרגש. המוות, הגלות והבדידות, אם יתיחו אותם על הרי ההימלאיה, הם ימסו. قال
الصبر دايم وعيتنا الصبر في بحري هايم ليل ونهار صبر صبر وعيد نصبر في بحري هايم ليل ونهار صبر دايم وعيد نصبر في بحري هايم ليل ونهار قولوا ليها علاش طولت الغيبة شوفوا لي يا وين مشات الحبيبة راح بينتنا العهد والمحبة את אלקיים. הקטע הבא שנשמע הוא יצירה אינסטרומנטלית שהולחנה על ידי אדם יקר מאוד. הוא גם הספרן של התזמורת, הוא גם מלחין, כפי שחלקכם בוודאי יודעים וחלקכם וכולכם תכף תדעו. חבר'ה, מה קורה עם הטלפונים היום?
אולי תשימו כולם על מצב טיסה, מה אתם אומרים? זה יותר טוב. לא, באמת. אין לי בעיה שמצלמים וזה, אבל עונים לטלפון כל הזמן. בוא. חבל. באנו ליהנות. הוא גם אחד ממייסדיה של התזמורת הזו, עוד בגלגולה הקודם, באשדוד, ואחד, ועל אחד כמה וכמה באשקלון ובירושלים. לפני 7-8 שנים הוא הלחין יצירה בשם אגדיר, שהוקדשה לאסון הנורא, לרעידת אדמה באגדיר, שנות ה-60. והיצירה הזו נוגנה על ידי מרק אליהו ביחד עם התזמורת, צולמה, כמו שהערב הזה מצולם, ועלתה ליוטיוב. מאז עברו 7-8 שנים, ואנחנו לא מפסיקים לקבל תגובות על הקטע הזה מכל העולם, מאיראן, מטורקיה, ממרוקו, בטח, ממצרים. המון המון מקומות, אנשים רוצים לדעת מה זה הקטע הזה, מה זה התזמורת הזו, מי מנגן, מה מנגנים, מי כתב את זה. הרגשנו שאחרי 7 שנים של בצורת, הגיע הזמן שהוא יכתוב לנו עוד יצירה, במיוחד עבור הקונצרט הזה. למלחין הזה קוראים חיים אוחנה. לא כולם שמו לב, כי חלק היו מהידיים בטלפון. למלחין הענק הזה קוראים חיים אוחנה, וליצירה הזו, שהוא הלחין במיוחד עבור הערב הזה, הוא קורא כפר ילדותי. אני קצת התחצפתי והוספתי לה עוד שם בסוגריים. קראתי לזה פטייחי קאובוי. פטייחי בגלל המקצב של הקטע הזה, וקאובוי בגלל שחיים אוחנה הוא הקאובוי הנצחי שלנו. תהנו. Thank you.
תזמורת האנדלוסית ירושלים. ותכף נדבר גם על זה, אבל רגע. הרגע הבא בקונצרט. אבל דיברנו על זה. הקטע הבא בקונצרט, מבחינתי, הוא הקטע הכי מרגש, יסלחו לי כולם. אני מראש מתנצל. אבל את הקטע הבא עומד לבצע אדם שאני מכיר לפחות 15 שנה. כלומר, המאדרין טוענים 18, אבל אנחנו איפשהו באמצע. עברנו כל כך הרבה ביחד. ו... אבל אני גולש, זה לא מה שרציתי להגיד לכם. יש לנו נגן בתזמורת שבסגנון נגינת העוד שלו, בסגנון השירה שלו, נשמע ומושפע עמוקות כל כך מסלימן אל מגריבי. ומי שמכיר את שירתו של סלימן אל מגריבי יודע שהכוח האמיתי בה הוא לא הווירטואוזיות ולא העוצמה ולא הגובה, אלא הנשמה, ניסיון החיים, החספוס הזה שעובר בכל. ומבחינתי, בין השאר כי אני מכיר את ההיסטוריה שלו, אבל פשוט כי אי אפשר לפספס את זה, למבצע הבא יש בדיוק את כל אלה. אני מתכבד, אבל מתכבד משורש כבוד עמוק שאני רוחש למעמד הזה, להזמין לקדמת הבמה את נפתלי אברג'ל, בבקשה. אפשר שלא להתרגש, 20 שנה בתזמורת, פעם ראשונה אני עובר לשיר. גם כל המשפחה שלי פה. אני אשתדל שלא. Thank you.
فرق حبيب وحبيب هذا
نعيد همي ونعود نزيد ولا زبرت ست ببيدة ويني أو خلاني بعيد أو خلاني وحيد نيران وساع لا فتنني آه ربي علي يا سيدة نعديلك من يريد غير يرضى حبيبي بقافلي يا سيد الطلب بني رحاب سفر شبحان وخلاني نهيز عقلي وسبني خلاني هبلا ما روس عيلا وهرب ومساوي به بلاني هاي درني يا حلا ويزيني الملا يهنا ومراوني يا محلي يا سيد الطلب حبيبي راح سبحان وخلاني يا سيد الطرب دمي راح أرب سبحان وخلاني يا سيد الطرب دمي راح أرب سبحان وخلاني يا سيد الطرب دمي راح أرب سبحان وخلاني יש כאילו אבא שלי שר עכשיו על הבא, לפחות. נפתלי אברג'ל! אני עוד עוצר את זה, רגע, אני מנסה להיכנס לחלק הבא של המופע. מה עם הטלפונים, חבר'ה? אם רוצים את נפתלי עכשיו לעבודות, הוא תפוס איתנו, אני מצטער. הזמר הבא הוא נצר למשפחה, מה זה משפחה? שושלת של אמנים, שקשה לי להסביר בדיוק מה רץ שם בגנטיקה. אני רק יודע להגיד שכל אחד ואחת מהם, מהילדים, אל הדודים, אל האבא זיכרונו לברכה, כולם מוזיקה, מכף רגל ועד ראש, בתנועה, בדיבור, בשירה, בהגשה, בהוויה. והאיש הזה, בעצם זה שהוא קיים, הוא מייצג כל כך הרבה ערכים שהתזמורת שלנו שואפת אליהם. כלומר, הוא גם יהודי,
שנולד וחי ועובד ומצליח מאוד במרוקו המוסלמית. הוא ידוע שם ברמות שאי אפשר להסביר. למעשה הוא נחשב לשליח של סגנון השגורי, כלומר הסגנון היהודי במרוקו. המון המון שנים כבר שאני מנסה להביא אותו אל בימת התזמורת, זה לא היה קל, אבל לשמחתי בסופו של דבר עמדנו במשימה. אני מתכבד בהתרגשות עצומה להזמין אל הבמה את מקסים קרוצ'י, בבקשה. איזה כיף. אז חברקו. סוף סוף. אני באמת מתרגש לבוא פה לאשקלון, העיר של שמשון, הגיבור. אני... טוב, נתחיל. תודה רבה. شعلت نيران من فراقكم يا حبابي يا حبابي يا حبابي Thank you.
n'y a qu'un seul Dieu, Rabbi Wahad. Il n'y a qu'un seul Dieu, Rabbi Wahad. Toi tu pries assis, moi je prie debout. Rabb al-alamin, kul anhabou. Aw ja Ishaq w Isma'il, Rabbi, yaghfir lina dhunubana. Aya ya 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 ya. Aya. Ya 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 ya. Yes.
صباحا وعشيا منويت وشيا ناس يغدر فيا صغيرة ومسرارة أنا تنموت علي لا تحبيني ولا لا أنا اللي نتزوج بيه انتي صغيرة ومسرارة أنا تنموت علي لا تحبيني ولا لا أنا اللي نتزوج بيه هاشي يكونوا مسابين خطبك الوالدين هاشي يكونوا مسابين راني خايف عليك او انا اللي نتزوج بيه انتي صغيرة مسرارة انا تنموت علي لا تحبيني ولا لا انا اللي نتزوج بيه سرارة أنا تنموت علي لا تحبيني ولا لا أنا اللي نتزوج بيه سرارة أنا تنموت علي لا تحبيني ولا لا أنا اللي نتزوج بيه سرارة أنا تنموت علي لا تحبيني ولا لا أنا اللي نتزوج بيه سرارة أنا تنموت علي لا مرسي شكرا تبارك الله عليكم الليله غادي نعاود لكم كلها ما بيني ماروكايت نخون لو تصريخ ترجم ترجم مو بعزات الشيم عودش انا في تخنا انا هضر معكم بالعربيه نعاود لكم المغربيه البيضاويه ولا حتى البهجويه
المراكشية الرباطية حتى هي كاين الفاسيين هنا الليلة ايوا كيقول لك الجراطة تحت فوق البرادة قالت فرفرة مولا إدريس ايوا الليلة دي نعاود لكم اشطراب ليا انا اللي خليت بنية مغربية ومشي دبرت على وحدة قبيحة ومسمومة عطاوية او هي عطتني اللسان والرطوبية مع شويش دي محيا بيان سور حتى ليلوات عليا والليلة دي تسمعوا قصيتي انا الليلة تصيبوا لي العبار او انا اللي خليت بنت الحومة او انا اللي خليت بنت الحومة ومشيت زوج امرها مسمومة انا او عطتني اللسان والرطوبية حتى نلوات عليا او الله الله وسمع وما ناس عليا نانا ما تسمع غير كنت عجري عايش مهني تنعم اللي يعجبني هاكي فزرانا كنت عايش بالحرية حتى شي حد ما يحكم فيا عطل الدار وانت ما عصب نهار هاكي فدرالو كانوا عندي بنات حساب عارفي الملاحة والزوار هاكي فدرالو واحد الصبح صبحت معوش كان فتش باش نتزوج هاكي زوجت مرة مسمومة هاكي فدرالو عطتني لسان ورطوبية حتى نلوات عليا هاكي فدرالو غير هي كاتبدا وانا صابرة غير عدا هاكي فجراني قلت عجري عايشة ونسيبتي جبت شريطة هاكي فدرالو تلاحوا عليا بالجيفة وضربوا ليا تكتيفة
صرف المكتوب هكذا زرالو واحد الصباح صبحت مقلق قلت لا حب تنطلع هكذا زرالو قد لي لبغيتي تمشي أنا اللي نعبي كل شيء من كل عكس والقني مع بنت الناس عينا نقولوا هادو عينا نقولوا هادو عينا نقولوا هاد غير كما حبيت غير كما حبيت غير كما حبيت يا حبيب غير كما حبيت لا تطول شي الغيبة من حبك فني ياك على تديك غير اجي ونعبدو الوصال وقولو تنيت غير كما حبيت غير كما حبيت غير كما حبيت يا الحبيبة وغير كما حبيت ما نطولش الغيبة من حب فرقة ما ضني غير اجي وتول محبة ونقول تني غير كما حبيت غير كما حبيت غير كما حبيت يا حبيبة وغير كما حبيت لا تطولش الغيب من حب فني Thank you.
Muchas gracias. Merci. איזה כיף שיש לנו תום כהן. C'est un vrai plaisir de monter sur scène ici à Ashkelon avec un public extraordinaire et surtout dirigé par le grand et l'unique Tom Cohen. Chez Umeohar et Oavi Moto Arbe et Marocco. Arshav, Anirotzel Azmin. Aïta Katava, Lifne Shfuaim, et Marocco. La colombe de la paix. Zotomeret Yonat HaShalom. Hi achat veyechida. Kol ma sheyosa mibchinat ha-muzika marokait, ha-shira marokait. Aval amok, amok, shehayom kvar itchalnu lishkoach. Lo ani, ani ki'od b'Marokko. מה אני אגיד? אני אוהב אותה, ובעלה יודע את זה. אבל לפחות אומרים את זה. תנו לנו מחיאות כפיים ליונת השלום. נטע אלקיים! ואני גאה לעמוד ליד מקסים קרוצ'י, משפחה מדהימה של מוזיקאים, כבוד גדול. غير الويلة خطت شوف اللي في ديا
هادي جاية ولا لا هادا شحال وانا نرجع مولات الزين والخالة خلتني وهربت علي ما صرت حيلة مسوفي جيبها لي غير الويلة غير الويلة وانا نطلع بيه هو يطيح بيه عطار قيدة والفرق حبيبه
عندي رمزية وبقيت قدش غالية جيت نعيد لك الخبر هذا بالسين غبا عليا وخلا في قلبي كيا ما نويتو يكون عطار سير عطار كل اللي ببعد الدول حب سعي باش فيها النار شوفوا عيني بقري نعطي ألف دينار سيد عطر يا العطر عطيني شي بخور باش نرجع حالي وباش ندفي النار عيطنا صباح حبيبي عداني قالوا لي دوي عندك نصيبو عطر كيدا والفرح حبيبو قالوا لي دوي عندك نصيبو עכשיו רגע דרמטי. אומר לכם באמת. וזה עוד יותר מוזר לי לעשות את את הנאום הזה באשקלון, עם כל המשמעויות שזה. אבל זה נאום טוב בסופו של דבר. בשנים האחרונות התזמורת הזו הרחיבה אט אט את הרפרטואר שהיא מבצעת, הרבה מעבר לרק עולם הפיוט והמוזיקה האנדלוסית. כשאנחנו מבצעים מוזיקה צפון אפריקאית, למשל כמו הערב, אנחנו משתדלים לעשות את זה הכי טוב שאנחנו יכולים. אבל תודה רבה, צנוע. משתדלים, משתדלים. אל תעודדו אותם יותר מדי, אני עובד איתם קשה. סתם. אבל, מי מכם שהיה פה אך לפני חודשיים, זכה לראות קונצרט מההתחלה עד הסוף בשפה הפרסית. נכון? שבועיים לפני, חודשיים לפני זה היה פה קונצרט בצרפתית מההתחלה עד הסוף. חודשיים לפני זה פלמנקו בכלל. ואני יכול להמשיך וללכת איתכם אחורה, אני גם זוכר, אבל אני גם מכיר טוב את העובדות. והאמת היא שבשלב מסוים הרגשנו שמשהו כבר לא נכון. ואני הולך לתת לכם הודעה דרמטית, כן? שוב, מוזר באשקלון, אבל אתם למעשה חוזים בהופעה האחרונה בהחלט של התזמורת האנדלוסית ירושלים. אבל, אל תדאגו, רגע, רגע, אף אחד לא הולך לשום מקום. כל אחד מהנגניות והנגנים האלה נשארים בדיוק במקומם, פשוט אנחנו מחליפים את השם. שוב. לא, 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 ירושלים זה לתמיד. אבל החל מהערב, כלומר החל ממחר בבוקר, בואו נאמר, התזמורת הזו תיקרא, הכינו את הכפיים, הורידו את הידיים מהטלפונים. תזמור את ירושלים מזרח ומערב. וזו ההזדמנות שלי, אם לא נמאס לכם למחוא כפיים, להודות מקרב לב, בפעם האחרונה, לתזמורת בשמה הנוכחי, לכל אחת ואחד מהמוזיקאים האלה שאני אוהב כל כך בלב,
תודה רבה ולהתראות לתזמורת האנדלוסית ירושלים, תודה. תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו, צליל העמק. לאיש הסאונד האחד והיחיד שלנו, אלדד תמיר, מזרח ומערב. יש לי עוד כמה הודעות, אבל זה כבר תזמורת החדשה, כן? ואם כבר מזרח ומערב, אז אני ממליץ לכם להציץ בגלויה הזו שהכנו במיוחד עבורכן ועבורכם. אנחנו פותחים את העונה הבאה באוקטובר, הפעם באמת, או נובמבר, עם הג'יפסי קינגס, כאן במכללת אשקלון. מיד אחר כך קונצרט מספר 2 עם שי צברי והחיות איווה, קונצרט מספר 3, מחווה לאשר מזרחי עם יובל טייב ומשה לוק, וקונצרט מספר 4, מחווה לפיירוז עם מירה עוואד ועמל שהין. אנא, מלאו את הפרטים שלכם פה. תנו לנציגים ולנציגות שלנו, עזרו לנו לעזור לכם, לעזור לנו. אני מתכבד. רגע. אחרון חביב. יש לנו כבוד עצום לארח על הבמה נגן שהוא עילוי מוזיקלי וחבר טוב שלי ושל כולנו. נגנה של התזמורת האנדלוסית אשדוד ויליד העיר אשקלון, אלעד לוי בקמנג'ה. ואני לא יכול להתעלם מהיושב ראש המיתולוגי של התזמורת שיושב פה מולי, מר אשר כנפו, ערב טוב לך אדוני, איזה כיף שאתה איתנו. כמובן, תודה גדולה ענקית מכולנו. אתם יודעים שאנחנו עדיין מגיעים לכאן לעשות חזרות מדי פעם, ואנחנו כל כך אוהבים את האנשים כאן, ואנחנו מקבלים חסות אקדמית מהמכללה הנפלאה הזו. אז תודה רבה לדוקטור פנחס חליבה ולכל אנשי מכללת אשקלון הנפלאים. ועכשיו, אחרי שהודיתי כמעט לכל מי שיושב בחדר, אני מתכבד להזמין אל הבמה את אמיל זריהן, בבקשה. תודה רבה. אני חושב שמחיאות כפיים הסוערות באמת מגיעות למצח של התזמורת תום כהן, ששמו הולך היום לפניו בכל העולם. נכון שאנחנו תזמורת ירושלים, מזרח, מערב, אבל נשארנו בבית באשקלון, ואנחנו נשאר לעד פה באשקלון. תזמורת הזו יש לה שם עולמי, ואנחנו נשאר על אף הכל פה באשקלון. איפה מחיאות כפיים? התזמורת הנכבדת. תודה רבה. حجرات بنت لا تصحى
الباب العجري معلم طلاق والتالت مجوج بالنية في حجرة ثلاثة صحاب كانوا مع عشرين حباب العجري معلم طلاق والتلات مجوج بالنية فضيحة جرت بين ثلاثة صحاب كانوا مع عشرين حباب العجري معاهم طلق والسلام جوش بالنية ساكن مفضل وحال حاضي ورسول عاين مخبي وحق النهار سار بالقوم ديار عيرو بشي معيار حتى سار وقربتهم وعرا وقل في حجرات بين ثلاثة أصحاب كانوا عشرين أحباب شعل فيك النار شحال كدوج وترجع وشحال كتحقق المراكات كلي اشهر جار خلعني بوجهه مشفار كتمشي بضبنا ولا بقى ترجع لي شحال ضمرا واتساقوا الخبار خافوا يقربوا للدار غير على سبتك يا المجود هاربين عليا الحافظة بين ثلاثة أصحاب كانوا عشرين أحباب العشرين عالم ثلاث وثلاث جوز بنية في حجرة بين ثلاثة أصحاب كانوا عشرين أحباب العشرين عالم ثلاث وثلاث جوز بنية مظهر منويت في المطار عيا قلبي صفار وحدي بقي نصف النهار نتسنى للنهار جليل معفر رحمه مظهر منويت في المطار وعيا قلبي صفار وحدي بقي نصف النهار نتسنى للنهار Thank you.
Yeah.
هو انا غزالي هو انا حبيبي هو غزالي مالو نساني ايلي حسبي صغري لعبها بيا كواني